תשאלי אותה משהו. טוב. גאה סבא, ספרי לנו מה קרה לך. מעלית הבלעות הזאת ממש לפני יומיים. אני הייתי בדרך לסוכנת שלי, דליה. אני נכנסתי על קומה 11 במעלית, ופתאום נהיה חושך. אבל אני שמרתי על קור רוח, אני ידעתי שיהיה בסדר. אני בן אדם אמונה. את לא היית לבד שם בפנים. כן, גם נועה קירלה הייתה שם. מסכנה הייתה לחוצה. אבל אל תעצרי אותי, אוקיי? זה סיפור כואב, אני צריכה משאבים. טוב, קסוטו, זה לא מה שסוכם. אתה רואה פה את נועה? היא בדרך, היא מתעכבת. אדון אושר, אם אתה לא יודע לנהל את הטלנטית שלך כמו שצריך, זה לא בעיה שלי. לך, לך, לך. הנה גיבור היום שלנו, בן חממה. בן חממה, הבויפרנד של נועה קירל. כל כך הרבה יותר מזה. אני פגשתי את בן על הסט של הפרסומת של פיליפ ניג'ר. והכרתי בן אדם נדיר, מקסים, יפה מבפנים ומבחוץ. אבל כאן במעלית, כאן במעלית אני פגשתי צד של בן שעוד לא הכרתי. תוך סיכון חייו שלו בעצמו, הוא ניסה לפרוץ לתוך המעלית כדי להציל אותי. אותך ואת נועה. כן, גם היא הייתה שם. בן, תודה. תודה על מי שאתה, ועל מה שאתה. מזל שהמעלית הייתה של חברת פייסליפט. מזל. החברה המובילה בסלובניה לייצור מעליות, משאבות הידראוליות ונורות ליבון.